Torah reading from Parashat Vayeshev, Day 3. Vayehi ka asher bo Yosef el Echav, vayafshitu et Yosef, et kutanto et ketonet hapasim asher alav. Vayikahuhu, vayashlihu oto habora, vehabor rek ein bo maim. וישבו להיכל לחם, ויישאו עיניהם, ויראו והנה אורחת ישמעאלים בא מגלעד. וגמליהם נושאים נכות וצרי ולא הולכים להוריד מצרימה. ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע כי נהרוג את אחינו, וכיסינו את דמו. לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידנו אל תהי בו, כי אחינו בשרנו הוא. וישמעו אחיו. ויעברו אנשים מדיינים, סוחרים, וימשכו, ויעלו את יוסף מן הבור, וימכרו את יוסף לישמעאלים ב20 כסף, ויביאו את יוסף מצרימה. וישב ראובן אל הבור, והנה אין יוסף בבור, ויקרע את בגדיו. וישב אל אחיו ויאמר, הילך איננו, ואני אנה אני בא. ויקחו את כתונת יוסף, וישחטו שעיר עזים, ויטבלו את הכתונת בדם. וישלחו את כתונת הפסים, ויביאו אל אביהם. ויאמרו, זאת מצאנו, הכר נא הכתונת בנך היא אם לא. ויקירא ויאמר, כתונת בני היה רעה אכלתך, טרוף טרוף יוסף. ויקרא יעקב שמלותיו, וישם שם במתניו, ויתאבל על בנו ימים רבים. ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימאן להתנחם. ויאמר כי ארד אל בני אבל שאולה, ויבך אותו אביו. והמדנים מכרו אותו אל מצרים, לפוטיפר, סריס פרעה, שר הטבחים.